ועוד הם ממשיכים להנעתם, לא מוטרדים מהסרטונים שלי, עושים לי זמזומים אלקטרונים. בזז, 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 ככה שאני יושב פה, בלי שום דבר, עם נייר אלומיניום על הברך שאני נאלץ לעשות, שאני בבית, הם עושים אותי בלי שום פחד ובלי שום בושה, בצולע, גורמים לי לצליה ולכאבים חזקים בלי שאני מקבל אף מכה, אסור להם, לא? שאני לא יכול לעמוד על הרגל אפילו עם אח שהם עמד כדי כך, הם רשעים, ועד כדי כך התוצרת שלהם כושלת ונחותה עם אח שבאת. חלאות המין האנושי והשעה 11:41, הם מעלים אותי עם כל ה... דברים שסיפרתי בסרטונים הקודמים, כולל דקירות גם בפי הטבעת להנעתם, בשתי הברגיים, שני המועלים של הרגליים, באצבע אמצעית של רגל שמאל, פה ליד המגנט כל הזמן, פה, ג'יז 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 ג'יז, בגורגרת, באוזן, באגודל, פה, פה, להנעתם חוגגים כל החיידקים וכל ההתקנים שלהם דקה אחר דקה, שעה אחר שעה, כשהם מונעים ממני לתפקד, מונעים ממני לעבוד ואפילו מונעים ממני להיות בבית החזירים האלה, אפילו לנוח עם אח שמם ושם זכרם